תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך על זה. זה עסק משונה. כן? אני לא בדיוק סגור על כך העניין. כן? כן, אני לא בדיוק סגור על כך העניין. תשמע. תשמע, גם אני בדיוק לא סגור העניין פה. אבל, אני לא יודעת איך שאני כן, אני אסגור העניין פה. אוקיי? כן שלום, כן שלום. אוי, מה עם האיש שגר בו? כן שלום. כן שלום. כן שלום. מה עם האיש שגר בו? קרום. כן. קרום. כן שלום. כן, כן. תפשין את המילה הזאת. כן. אני תפרד את האלה. כן, כן. נביך את המילה הזאת. כן, כן, זה אני חמור. כן, כן, זה אני חמור. וואו, זה אתה חמור? זה טעים לי, זה טעים לי, הטעם הזה בפה שלי. זה אתה חמור? טעים. זה אתה חמור? מה שהנגנים יורים עליי פה. איפה הם באים, הם דפקים למה שהנגנים בראש על הש... בום, בום, בום. הם באים לבן סנה, שמתאמן סנה מה לדפק למה שהנגנים בראש. דובי, מה אתה בוכה, דובי? דובי, מה אתה בוכה, דובי? וואי, המזלה! וואי, יש לך דובי, הבכי. איזה צבל יחד! דובי, הבכי. אין לה בכי, אני עד אחת את החיות, אוי, השריח. דובי, אתמול, הייתה בכי. אני פגעתי יותר מדי, שאתי בבארי, המזלה, אל תפגע עליי. די! די, אני שמעתי על איזה מזמן הפועה, אחי. אבני שמיים, אחי, דופק כספים, אחי. ועל זה יש לו פורשי, אני הבן זונה. דופק כספים מאחורי הבנקת. מי זה? אני מהבנקת, יש לו הסכם מאחורי הבנו, פאקינג קשרים, יא בן זונה. ואיך הוא קשור אליך? אולי, זה קשור אליי בגלל חוס.
حسين كشير زي علي يعني عني لو مشي متوقع والعمر لا يعبل زي بايا يعني قبل ما أسعى لك الدوبي ما أسعى لك أبخور ما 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 أسعى لك أبخور من البنك אני הלכתי לבנק והבחור הזה בא אליי ואמר לי תשמע יואלה אני יכול לפתור לך את הבעיות בחיים נכון כן דובי אז הוא אמר לי יואל כן דובי אני יכול לתת לך את הכל את כל האושר אז אמרתי לו כן תיתן לי את האושר אז הוא אמר לי טוב אז תביא לי את הכרטיס בנק שלך אז כן אני שמח עכשיו כן זה שאמרתי לו אז כן שמח עכשיו דובי תביא את הכסף תביא את הכסף דובי איפה אתה? איפה אתה דובי? תביא! מה יש? מה יש? הוא רץ פה על השעון הבן זונה? רץ פה על השעון, דופק לי, אני משמרות אחי! דופק לי שבע שעות אחי! דופק לי שבע שעות אחי! אני מפסיד כספים אחי! אני מפסיד כספים! אתה מבין זה עסק רציני? אני מנסה לנהל פה מסעדה ואתה מפסיד לי פה כספים אתה בא מאוחר לעבודה אתה בא מאוחר לעבודה ואתה לא מגיע בשעות הנכונות וזה לא בסדר אני מחכה פה דובי, אנחנו כל החיים שלנו